אחת, הזוכה היא... עדן אלנה! כשאמרו את השם שלי הייתי בשוק. אוטומטית נפלתי ליונתן והוא חיבק אותי ו... ואז כבר לקחו אותי. אבל וואו, זה היה מטורף, אימאלה. התחילו לשנן כי בחודשים הקרובים השם עדן אלנה עוד ישמע לא מעט במחוזותינו. אמש עם זכייתה בגמר הכוכב הבא לאירוויזיון, היא עשתה היסטוריה כפולה. אשכרה אתיופית הולכת להציג את ישראל באירוויזיון, זה מטורף, זה פסיכי, זה כאילו לאן התקדמנו. תמיד היה לי נורא קשה להשלים עם זה שאני אתיופית. כשהייתי קטנה לא חשבתי שדבר כזה יקרה, והיום אני בא לי לחזור לאותו רגע ולהעיף לי שתי סתירות, להגיד לעצמי שאני מטומטמת, ושאין אין על אתיופי, מה זה? הנה, יש פה את... אתה ברקע הניצחון, מדמיינת את עצמך עומדת ככה עם הדגל? וואי, כן, ברור. כאילו, זה הגאווה הכי גדולה שיש. לא יודעת אם זה יכול לנפץ גזענות, כי גזענות תמיד תהיה. כאילו, זה עניין של חינוך מהבית. כאילו, תלוי איך מחנכים אותך, אבל אני ממש מקווה שזה יפתח דלת, כאילו, לילדים הקטנים שגדלים ל... לא יודעת, לגדלים למשהו פחות טוב. הצורך לחוש גאווה בהיותה בת לקהילה האתיופית מקבל משנה תוקף על רקע מחאת הישראלים יוצאי אתיופיה שהייתה רק לפני כמה חודשים. התחברתי למסר. זה קשה. בסוף כאילו, שונים ימשיכו לסנוע, לא משנה מה תעשה. זה הופך את הניצחון להרבה יותר מתוק, ואין עליכם אתיופים. היא לא רק הנציגה הישראלית הראשונה ממוצא אתיופי לאירוויזיון, עדן אלנה היא גם היחידה בישראל שזכתה בשתי תוכניות ריאליטי מוזיקליות. והזוכה היא... מהרגע של הבתי שפטים, הכל היה לייב באקס, ואתה כבר כאילו סוג של הורגלתי לזה. באתי על זה. שיר הארץ ששרת מזמן עודף אותי לאן אברח לאן... אלנה היא ילידת ירושלים, בת יחידה לזהבה, אם חד-הורית. ניכר שמגיל צעיר היא כבר ידעה בדיוק מה היא רוצה לעשות, ואימא הייתה שם איתה לאורך כל הדרך. אימא, או אימא. אני שנייה לבד, אז שאלתי את האימא, את גאה בי? אז היא אמרה לי, כן, והיה לך חיוך, כאילו... כל מה שהיה לך קשה, היה לך, וואו, אני כל כך שמחתי. איזה כיף זה להביא כאהבה להורים שלך. וואו, עברנו מלא. מאחלת לכל בן אדם אימא כזאת, באמת, כאילו, גם כשרע, גם כשטוב. אין אימהות כמוה. לגמר אמש היא הגיעה מתוחה. אני בלחץ מטורף ולא מסוגלת לדבר. אבל כבר אחרי שלב דירוג השופטים היא התמקמה ראשונה. הניקוד שקיבלה מהקהל בבית כבר זיהה לה להגדיל את הפער, וקבע באופן מוחלט שהיא המנצחת הגדולה של הערב. גם ברגע שכולם מחבקים אותה וקופצים עליה, היא מדויקת כמו אני לא יודע מה. והיא זמרת ונשמה, ועכשיו צריך לבחור לו שיר טוב, ויאללה. עכשיו האתגר שעומד לפניה הוא בחירת השיר שתבצע בתחרות האירוויזיון. וגם אליו היא רוצה להכניס קצת ממי שהיא. אולי להכניס לשם את המסנקו, ככה קוראים את התקליט יופי. ואולי גם מילים באמרית. אני הייתי נותן לה שיר שקט שמתפוצץ לשיר גדול. מתחיל כפסנתר, ואחר כך נהיה מסיבה ענקית. כי זאת עדן. היא יכולה לבוא בקטן ומתפוצץ לגדול. היא באמת, באמת כל כך ורסטילית. זה כל אחד מה מתחבר באותו רגע. שזה יכול להיות מה שהיא רוצה. היא לא זמרת פופ קלאסית שהיא כאילו... יש לה ווקל מטורף. השיר יבחר במשדר מיוחד, ואחריו יתחיל המרוץ לקראת אירוויזיון 2020 ברוטרדם, שישודר אצלנו בכאן 11. תודה רבה.